בין 1983 ל-1985 השתולל רעב גדול באתיופיה, אריתריאה, סומליה וסודאן. הרעב החל כתוצאה ישירה של בצורת, ולפי הערכות נהרגו ברעב הזה בין 200 אלף בני אדם, ואולי אפילו מעל למיליון. אולם בצורת הייתה רק גורם אחד, וגורמים אחרים ולא פחות חשובים היו משטר מנגיסטו וסדרת המלחמות האתניות בקרן אפריקה. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות. ובסרטון זה נזכור את ספרו של רוברט קפלן, היקנה או תרעב". ספרו של קפלן התפרסם בסוף שנות ה-80, בזמן שכל אמצעי התקשורת התמקדו ברעב עצמו, בתמונות של בני אדם גוססים, בשל מחסור בתזונה, או צעדות של אלפי בני אדם מאזור אחד לאחר, בתקווה להגיע לאחד מהמחנות הממשלתיים, או של האו"ם, כדי לקבל חיטה. אבל קפלן טוען כי כולם פספסו את הנקודה המרכזית והיא המדיניות המכוונת של משטר מנגיסטו ליישום שלטונו הדיקטטורי בעל האופי המרקסיסטי לצד הפילוג האתני הגדול במדינה בין האמהרים, רומו, טיגרים ואחרים. אתיופיה היא מדינה מגוונת אתנית בעלת תרבות עתיקה עם עמים שמייחסים את עצמם למוצא שמי או חמי ושושלת שמגיעה לפי המסורת המקומית עד לשלמה המלך. הטיגרים והאמהרים הם העמים החזקים ביותר בחלק הצפוני של המדינה. יש ביניהם תחרות של מאות שנים, כולל תחרות נגד שאר העמים בקרן אפריקה. בסוף המאה ה-19, תחת שלטונו של האמהרי, מנליק השני, אלו הפכו להיות הכוח המוביל, כשהוא יצא ממסעות כיבושים ויצר את גבולות אתיופיה המודרנית. ב-1889 הוא יקים את אדיס אבבה ויהפוך אותה לבירת האימפריה שלו על פני העיר מקלה בצפון, מה שיעביר את הכוח מידי הטיגרים לידי האמהרים. יורשו הוא היילה סלאסי, דמות מוארצת ביותר על ידי עמו ורבים המערב, אולם דמות צנועה על ידי טיגרים ואורומו או כל מי שלא רצה בשלטון האמהרים באתיופיה והאשים אותו במבנה הפאודלי של המדינה, כלומר שלטון בעלי האדמות ודיכוי האיכרים. סלאסי הודח בזמן הפלישה האיטלקית לאתיופיה ב-1936, פלישה שנתמכה על ידי האריתריאים, אך בתמיכה בריטית הוא חזר אליה ב-1941 וכבש אותה מחדש. סלאסי נתמך גם על ידי ארצות הברית שראתה בו בעל ברית חשוב בקרן אפריקה כנגד כל השפעה סובייטית, בעוד ברית המועצות תמכה בסומליה וחיפשה הזדמנות להגדיל את השפעתה באזור. אבל שלטונו לא פתר את הבעיה העיקרית של המדינה, היעדר מיכון חקלאי ותלות רבה בגשמים כדי לספק מזון לאוכלוסייה שלה. ובתור מדינה עם היסטוריה ארוכה של בצורות, ב-1972 עד 1973, שוב פעם רעב גדול בצפונה, בעיקר בתיגריי ווולו, שגרם למעל ל-100 אלף הרוגים. במרץ 1974 פרצו מחאות באדיס סבבה על רקע עליית מחירי הדלק. המחאות האלו התרחבו במהרה לערים נוספות, כשקבוצת קצינים בשם הדרג ביצעה הפיכה שהתחילה כמאבק מעמדי וקיבלה צביון אתני. בתוכה היה היילה מריה מנגיסטו, קצין בן 32 שהיה מתוחכם ואכזרי. מנגיסטו הגיע מהמעמד הנמוך ביותר והיה ממוצא אור רומאי, אולם למרות זאת הוא יתפוס את השלטון. בספטמבר אותה שנה סלאסי הודח ושלושה חודשים לאחר מכן סטודנטים חברי תנועת EPRPV שהיו מרקסיסטים יצאו בתמיכת השלטון החדש לכפרים כדי לחנך את האיכרים ברוח המהפכנות המרקסיסטית ולשכנע אותם לעבור למה שהם בעצם קולחוזים תוך ויתור על האדמה שלהם או התקוממות נגד בעלי האדמות מנגיסטו הקים בערים תנועה נגדית בשם מייסון שדחקה והרגה בחברי EPRPV תוך שהוא מנהל מלחמה נגד אריתריאה והוא חיסל את ראש הדרג הגנרל בנטי והפך להיות בפברואר 1977 השליט היחיד. שלושה חודשים לאחר מכן יתחיל הטרור האדום, מנגיסטו יקבל תמיכה ישירה מברית המועצות, קצינים מגרמניה המזרחית ומשטר השטאזי יגיעו לאתיופיה כדי לסייע לו לבנות משטר חזק יותר כשהוא פתח בהוצאות המוניות להורג ומעצר של עשרות אלפי מתנגדים פוליטיים עד 1984 הוא יעביר לפחות חצי מיליון איכרים לאותם קולחוזים שם חייהם התנהלו לפי הוראות משטרו ואלו חויבו למכור את התוצרת שלהם במחיר כמעט אפסי ומה שגרם להורדת התנובה החקלאית ופחות מזון. אותן חוות חקלאיות היו מקור לגיוס תומכים שהתחנכו על ברכי המרקסיזם. המדינה תוכרז באופן רשמי כמרקסיסטית רק באוקטובר 1987 עם קוד לבוש צבאי בדומה לקוד הלבוש בקוריאה הצפונית או בקובה, מהן הוא קיבל יועצים צבאיים. מנגיסטו היה חייב לחכות לפני שהוא מכריז על מדינתו ככזאת, ובזמן שברית המועצות סיפקה רק אחוז מכל משלוחי החיטה לאתיופיה, ארצות הברית והמערב סיפקו את רובו המוחלט ברצון לשמור אותו בצד האמריקאי ולא הסובייטי. 1984 הייתה שנת שיא הרעב. באדיס אבבה במרכז המדינה הייתה עלייה גדולה במחירי המזון, אבל המחסור הרציני היה דווקא בצפון, בתיגראי ואריתריאה. המחסור הזה גרם לגלי פליטים מסודן השכנה, אבל גם להאצת המרד של הטיגרים והאריתריאים. אריתריאה עברה משלטון בריטי לשלטון אדיס אבבה בשנות החמישים, אבל האוכלוסייה המקומית בזה לשלטון האמהרי ולא רצתה חלק בו ופתחה במרד ב-1981. המורדים התחלקו לשתי קבוצות. האחת ELF עם תמיכה סובייטית של מדינות ערביות והתבססה בעיקר על אוכלוסייה מוסלמית והשנייה היא EPLF שהייתה בעיקרה נוצרית ועצמאית לתקופות קצרות הן אפילו נלחמו אחת בשנייה אך בסופו של דבר ה-EPLF הייתה לכוח העיקרי והחזק כשרבים מהקבוצה הראשונה ערקו אליה היא הייתה כל כך אהודה עם מתנדבים רבים ש-30% מכל הכוח הלוחם היה נשים ב-1977, בזמן שהצבא הסומלי פתח בהתקפה על חבל אוגדן, ה-EPLF כבר שלט ברוב שטח אריתריאה. במאי אותה שנה ביקר מנגיסטו במוסקבה ולמעשה עבר מהצד האמריקאי לצד הסובייטי, כשהוא מקבל מהם תחמושת ונשק בשווי מיליארד דולר עם יועצים צבאיים שימנו את צבאו, בין היתר את חיל האוויר החדש שלו, והצבא האתיופי צמח מ 65 אלף חיילים עם 62 טנקים ו-27 מטוסי קרב ל-350 אלף חיילים עם 350 טנקים ו-70 מטוסי קרב. ה-EPLF ביצע נסיגה אסטרטגית לאזורים ההררים במדברים באריתריאה בזמן שהוא המשיך להילחם בצבאו ובזמן שה-ELF נמוג ושארית כוחו נסוגה לסודאן. הם קיבלו גם מתנדבים מוסלמים כשטיגרים וטיגריאנים נוצרים רבים שחיו באתיופיה והיו משכילים החליטו לעבור לשירותיו והיו לרופאים או מהנדסים שבנו תעלות תת-קרקעיות בתור מסתר צבאי. בתמורה ברית המועצות קיבלה את הארכיפלג דחלק בים האדום מזמן שהוא מנסה להגביר את ההשפעה שלה בתימן הדרומית וסביב האיסוקוטרה. למרות זאת ממשל קרטר המשיך במדיניות של תמיכה במנגיסטו לאספקת מזון על ידי ה-USAID כמו כן, אספקת מזון למשטר בסודן השכנה, בתקווה שאלו תישארנה בצד האמריקאי. מנגיסטו היה צריך ניצחון מהיר, ובפברואר 1982 הוא פתח במבצע עם 15 דיוויזיות ו-100 אלף חיילים לדיכוי המרד באריתריאה. אולם המבצע הזה היה כישלון מוחלט, עם 40 אלף הרוגים ופצועים וכמה אלפי שבויים, כמחצית הכוח שלו. שנה לאחר מכן, עוד מבצע שעל הכישלון. ורק בנובמבר 1985 נכבשה מחדש העיר נקפה בצפון. זו הייתה לחימת גרילה, וקפלן טוען כי לוחמי ה-EPLF עלו בכישורי הגרילה שלהם על קונג השימוש בערים ובדיות למערבים כנגד הצבא האתיופי הפכו כל ניצחון אתיופי לניצחון פירוס עם אובדן טנקים וכלי ארטילריה. בניגוד ל-EPLF, שלוחמיו היו מתנדבים עם מורל גבוה, מגויסי מנגיסטו היו ברובם מגויסים בכפייה. עם אימונים קלים ביותר כשהם נשלחים בגלים אנושיים להסתר על עמדות ה-EPLF. הלחימה כללה חסימת צירי תנועה, שריפת שדות והרעלת בארות, עם חסימת מישורים או אזורי מרעה עבור רועי בקר שלא יכלו להגיע מסודן לערי הנמל של אריתריאה, רועים שהיו חלק חשוב מהתזונה המקומית, דבר שתרם להתפשטות הרעב. גם בתגרי השכנה התנהלה מלחמה, שם ה-TPLF היה הכוח הלוחם. טיגריי נכבשה על ידי מנליק ב-1896 וב-1943 סלאסי בסיוע בריטניה ואליטות טיגריות דיכאי מרידה מקומית. הלחימה נגד ה-TPLF כמו הלחימה באריתריאה כללה שריפת שדות והרעלת בארות, התקפת שיירות מזון ולחימה נגד בעלי אדמות טיגרים כחלק מהשקפה מרקסיסטית. רבים מהעקורים בגלל הקרבות והרעב צעדו לסודאן שם הם הותקפו על ידי המשטר המקומי או מיליציית ה spla מיליציה נוצרית שנתמכה על ידי משטר מנגיסטו כדי להקים מדינה נוצרית היא סודן הדרומית. שילוב הגורמים הזה, קולקטיביזציה והעברת מאות אלפי בני אדם לחוות חקלאיות, קרבות בחלקים מהמדינה שגרמו לשריפת שדות וחסימת צירי תנועה, הרעבה מכוונת של אזורים מרדניים לצד הבצורת, אלו הביאו לרעב הגדול. לצד זאת צריך לקחת בחשבון שני גורמים נוספים, האחד הוא כפריות ועירוניות. בסודן השכנה, ארצות הברית סיפקה חיטה ומזון לכפרים ושבטים שונים, בתקווה שאספקת המזון הזאת תגרום לאוכלוסייה לתמוך בה ולכן לשינוי פוליטי. אולם תושבי הערים, שהיו אחראים לחלוקת המזון, לא ייחסו חשיבות לתושבי הכפרים. כל שבט היה נאמן לעצמו, וכל עיר הייתה נאמנה לעצמה, ללא כל הרגשה של נאמנות לאומית, עד כדי כך שרעב בחבל דארפור שגרם לשבטים רבים להגר ממנו לדרום המדינה או לעמק הנילוס לא גרם לשינוי מדיניות בחרטום בעוד קדאפי בלוב השתמש בכך כהזדמנות כדי לשלוח מיליציות פרטיות שלו לדארפור המצב הזה היה קיים גם באתיופיה כששבט וקבוצה אתנית תמיד העדיפו לשמור את המזון לעצמם כנ"ל גם לגבי סומליה הגורם השני הוא הפוקוס התקשורתי בצד של הבצורת תוך התעלמות ממלחמות וכל סיבה פוליטית לרעב למרות שמספר ההרוגים מאתיופיה עלה פי כמה על מספר ההרוגים מדרום אפריקה התקשורת העדיפה להתעסק במשטר האפרטהייד או במלחמה באותו הזמן בין איראן לעיראק או כל נושא שבתוך מספר שבועות שוב פעם יהיה פופולרי. העמדה התקשורתית הזאת לא הביאה ללחץ נכון על ממשל רייגן להתנות את אספקת המזון האמריקאית לאתיופיה וסודאן בתנאי של חלוקה הוגנת ופתיחת הדרכים מפני שהמזון שהגיע לאותם משטרים עבר רק בחלקו לאזורים המרדניים. ממשל רייגן, כמו ממשל קרטר לפניו, רצה לשמור את הדיס אבבה בצד האמריקאי, ורצה להפחית עד כמה שאפשר מההשפעה הסובייטית. ההתקפה של סומליה על אוגדן ב-1977, וההחלטה של ברית המועצות לתמוך בצורה מלאה באתיופיה במקום בסומליה, כשזו ב-1978 עברה למגמת תבוסה, שהעבירה אותה לצד האמריקאי. אותה התקפה לצד המלחמה באריתריאה ביטלה כל שאיפה אפשרית של מנגיסטו להתרחב לסומליה או קניה למרות שמבחינה צבאית הוא יכל לעשות את זה בסיוע ברית המועצות. המדיניות האמריקאית התעלמה מכך שעבור מנגיסטו לא היה מדובר במאבק לאומי אלא פשוט באופורטוניזם ההצלחה האישית שלו והרעב של רבים מבני עמו לא שיחק תפקיד בקבלת ההחלטות שלו והוא העדיף בו זמנית לקבל מזון מהמערב ונשק מברית המועצות בסופו של דבר ב-1991 ה-EPLF וה-TPLF ניצחו והגיעו עד לעיר הבירה אדיס אבבה כשמנגיסטו ברח לגלות בזימבבואה והשלטון במדינה עבר למיעוט הטיגרי. בעוד אריתריאה קיבלה את עצמאותה. הרעב הגדול של 1983 עד 1985 החל בגלל בצורת אבל כמות ההרוגים העצומה הגיעה בשילוב של מלחמה והרס במדינה כולל מדיניות הרעבה מכוונת כלפי כל מי שלא היה מוכן לקבל את משטרו. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ספרו של רוברט קפלן, "היכנה או תרעב". אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.